שהצטרפת אלינו. שווארמה שלא עשויה מבשר והמבורגר מחיטה בבאר שבע. גילו מתכון סודי לגרסה הצמחונית של המאכל הלאומי. לא יודע אם גילו, אבל לפחות התחילו למכור אותו. בכל מיני יאיר בלחסן, ממציא השווארמה הצמחונית כפאסט פוד שמשווקים אותו ברחוב, כי הדבר כבר נמכר בבתי טבע וכו', נכון? נכון. אהלן. היי. אז ממה עשויים המוצרים האלה הנהדרים שהבאת לנו? שווארמה, שניצלים, המבורגרים וכל זה? בעצם רוב המוצרים זה על בסיס סייטן, שזה חלבון חיטה, שעובר איזשהו תהליך של המסת המילן, מתובלן ומבושל עם תבלינים שמאוד מזכירים את טעם הבשר. בריא? מאוד בריא, בוודאי יחסית לבשר, בלי כל השומן הרווי, בלי כולסטרול. בגדול, אם אתה צמחוני וחולה צליאק, הלך עליך, נכון? לחולה צליאק זה לא מומלץ, כי זה עשיר בגלוטן בעצם. יש לנו את השווארמה, יש שניצלים, כמו שאפשר לראות. אבל אני כצמחוני, אני אוכל את הדברים האלה שנים, אבל אתה פתחת שווארמה שסוף סוף מוכרים את זה לציבור בפיתה. הרעיון הוא היה להשאיר את כל הדברים שהלקוח רגיל בשווארמה רגילה, זאת אומרת חומוס, חריף, סלטים, חמוצים, כל הדברים רגיל, רק את המרכיב הבשרי שינינו. ואיך זה עובד? כי באר שבע הייתי חושב כאדם בעל דעות קדומות שזה לא המקום להכניס שינוי תזונתי מהסוג הזה, נגיד. זה בדיוק העניין, הדעות קדומות, שחושבים שבבאר שבע אין את הקהל לזה, אבל קודם כל יש הרבה מאוד סטודנטים בבאר שבע, זה עיר סטודנטים. בכלל באר שבע מתפתחת ומתקדמת, אנחנו רואים אחרי שנה שהמסעדה עובדת, שיש לזה הרבה ביקוש, לאט לאט המודעות לזה גם עולה, לאט לאט גם אוכלי בשר מגיעים ומסתקרנים ורוצים לראות במה מדובר. ואתם פותחים עוד שנייה סניף בתל אביב גם, נכון? הולכים לפתוח במקום מאוד מרכזי בתל אביב, בקינג ג'ורג', שזה יהיה סניף הדגל. ואת הכל מייצרים קהילת העברים. העברים בדימונה, כן. זה קר, אל תקרא... זה טעים. זה טעים מאוד, זה טעים מאוד. מה זה, האצבעות האלה? זה אצבעות טופו, עם ציפוי של פירורי לחם. טופו הוא מוצר בעייתי, אני חייב להגיד לך, כמי שאוכל אותו הרבה. יחסית לסייטן, יש לו שם לא טוב, אבל עם הטבלון הנכון הוא גם מגיע לטעם טוב. יש עוד את השניצלים, יש נקניקים, יש... לא, זה לא שווארמה, אבל זה מאוד קרוב. כן. אתה רואה? אז אפשר לקרוא לזה שווארמה או לא אפשר? לא, כי שווארמה זה מאכל בשרי ים תיכוני. בדקתי את ההגדרה המילונית שזה. אבל זה טעים. זה תחליף טוב למי שלא רוצה לאכול בשר. זה טעים מאוד. אני מאחל לך שתהיה לך רשת כלל ארצית, ושאנשים יאכלו את הדבר הזה. אני מאוד מאוד אשמח אישית. תודה רבה. תודה שבאת אלינו עם השווארמה הצמחונית. הפסקת קצרה, כבר חוזרים. הפסקת שווארמה, כבר חוזרים.